מה קורה חברים? ברוכים הבאים לערוץ החדש ספארס גיימינג גייל שלי ושל אח שלי. כן, בערוץ הזה בעיקרון אנחנו הולכים לדבר ולעשות על מיינקראפט, קיט PvP, פריסון וכאלה. אז כן, היום אני ב-PvP דוג'ו, סתם רק לסרטון. וכן, אז בקיט PvP אני הולך לעשות 1v1 קליפים, 1v1 קליפס. פריסון אני הולך כאילו, פריסון זה דרגות, לעלות רמה A, B, C, דברים כאלה. אז כן, MC PvP גם אנגר גיימס, חוקי הרעב אם אתם יודעים. כן, סורווייבל עם חברים נראה לי. יש לי כמה חברים ממש טובים במיינקראפט כמו WXT Gaming, Fluffy RPG. כן, אז אני אתן לכם את הערוצים שלהם בדסקריפשן. אז כן, מקווה שתהנו בערוץ ותהנו בכלל בכל הסרטונים. אז כן, נתראה, ביי.